ככה מיום ליום, ריקוד זוגות של שלמה בן קסלסי, שר עידן רייכל. בין עם הגב למרכז המעגל, יד ימין ליד ימין, אנחנו מתחילים בין ברגל שמאל, בנות ברגל ימין, מים מים. אחת לפני, אחת לאחור, מתח, מחליפים מקום, יד גבוהה. שם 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 סכן, פוץ בו, הצידה אחורה, הצידה קדימה, מתח בין עובר מתחת ליד, משקל משקל בנות ימינה, משקל משקל בין שמאלה, משקל משקל ושוב, אחת לפני, אחת לאחור, מתח, החלף מקום. שם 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 סכן, פוץ בו, הצידה אחורה, הצידה קדימה, מתח בין עובר, משקל משקל בנות, משקל משקל בנים ונעלה. חלק שני, נעלה נעלה, פנים מול פנים. אל הבת, אל הבן, למד השחררת הבת, ושוב נעלה, נעלה, חוזרים פנים אל פנים. אל הבת, אל הבן, למד הסובבת, צ'ט צ'ט צ'ה לאחור, צ'ט צ'ט צ'ה לאחור, אחת לפנים, אחת לאחור, מתח שני סיבובים של הבת, שמאלה, צ'ט צ'ה לפנים, סיבוב בשתיים נגד הכיבור, מעבר, אחת, שתיים ושוב מזמון, צ'ט צ'ט צ'ה לאחור, צ'ט צ'ט צ'ה לאחור. אחת לפנים, אחת לאחור, מתח בנות בונו, ושוב, צ'צ'צ'ה סיכו לפנים, צ'צ'צ'ה סיכו, סיבוב בשתיים, ואז יוצאים לחלק הרביעי של הריבוע, החל, אחת, שתיים, אחורה, שתיים, צ'צ'צ'ה קדימה, מתח בנות בונות, לאחור, ושוב, ריבוע, אחת, שתיים, אחת, שתיים, מתח בנות בונות, לאחור, סיבוב, ויד, מושטת, יפה, לסיום של הריקוד. תודה רבה, ככה מיום ליום, שרון אלקסלסי, עידן רייכל.